אנחנו לייב, ערב טוב לשוב יום רביעי, 19:00 TMS Roundtable ישראל, התוכנית נכון ל-18/5/22, עדיין היחידה בישראל שעוסקת בריפוי עצמי מכאבים ומחלות, אנחנו רוצים שיהיו עוד מלא כאלו. אז אני מרב הראל, ושותפתי המהממת והיקרה דוקטור טובה גולדפיין, לא תהיינו איתנו הערב, כי מסיבות אישיות, אבל היא איתנו בלב, והרוח שלה היא פה, ואולי נשאל את האורחת שלנו איזו שאלה באנגלית ככה, בשביל להחיות את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את הנוכחות שלה פה. אז עוד פעם, כאמור, אנחנו פה כל יום רביעי, והתוכנית הזאת נועדה לתת לאנשים שנמצאים במסעות של ריפוי עצמי, גם ידע, גם השראה, גם תקווה. היום זו תוכנית 85, כל הכבוד לנו, ואת כל 84 התוכניות הקודמות אתם יכולים למצוא בערוץ היוטיוב שלנו, שקרוי ריפוי עצמי מכאבים ומחלות, או TMS Roundtable ישראל, ארכיון שלם שכולל שלל תוכניות עם גם אנשים שהבריאו ממחלות שחלקן נחשבות לא ניתנות לריפוי, גם מטפלים מאסכולות שונות, גם רופאים שפרצו את תקרת הזכוכית, ועוד הרבה אנשים שמסבירים על החיבור בין הגוף לנפש שהוא כל כך אקוטי בתהליכים של ריפוי בכלל ושל ריפוי עצמי בפרט. אז אחרי ההקדמה החמודה הזאת, זה הזמן להגיד ערב טוב לאורחת שלנו הערב, אורית קלפיש. ערב טוב, זה תענוג בשבילי להיות פה היום, כבוד גדול, נושא חשוב, תודה רבה. יופי, יופי. אז אני אציג את אורית קלפיש. אורית קלפיש היא, אני מקריאה, היא גם פסיכותרפיסטית גופנית, היא גם תרפיסטית בתנועה, והיא גם מומחית לטיפול בטראומה. ואורית הסכימה להצטרף אלינו הערב כדי להסביר לנו איך פתרון קונפליקטים פנימיים, איך הדיאלוג הפנימי שאנחנו יכולים לעשות עם היבטי הנפש השונים שלנו, עם הקולות הפנימיים, יכולים ממש להשפיע ולעזור לנו במסעות הריפוי העצמי שלנו ממצבים רפואיים כאלו ואחרים. אורית תיתן דוגמאות, תספר על הדבר הזה, ואני חושבת אותי אישית נורא מרגש, כי באמת אחד מנקודות המוצא למסע של ריפוי עצמי, לאנשים שרוצים להיות הרופאים של עצמם ולהיות הרופאים של עצמם, זה לא להחליף את הרופאים שלנו, זה ממש לא, זה פשוט מתוך לקיחת אחריות, לצאת ולקחת אחריות במקומות שבהם הרפואה הקונבנציונלית לא נוגעת. אז במסע כזה, אחת מנקודות המוצא זה להבין את החיבור הכל כך חשוב בין הגוף לנפש, המחלות והכאבים שלנו כביטויים פיזיולוגיים חיצוניים למצוקות פנימיות, רגשיות, תודעתיות, רגשיות, כל המקומות שזועקים הצילו דרך הביטויים הגופניים. בהמשך גם אורית תציג את ה... היא לקחה את כל הידע שלה ואת כל הניסיון שלו ויצרה ממנו ערכת קלפים שעוזרת בעצם במסע שאנשים רוצים להבחן ולהציף מיטת המודע למודע, כי לפעמים אנחנו לא ערים לכל הקולות האלו, למלחמות הפנימיות, באמת יצרה איזו שיטה דרך קלפים, יצקה את כל הידע שלה לתוך ערכת קלפים מהממת, אנחנו נעשה פה הדגמה בלייב שגם תביא את זה. עכשיו אני נותנת הערה אחת למי שצופה בנו, יש מצב שהשידור יתנתק אחרי 40 דקות, במידה וכן ואתם איתנו, אנחנו נתחיל מיד שידור נוסף אחריו, אז פשוט תעשו רפרש לעמוד, תרדו למטה ויש שם אחרי פחות מדקה וידאו חדש, אנחנו נמשיך בו את הסטרים, אז זה למי שצופה בנו עכשיו, אני אשתדל לזכור להגיד את זה גם בהמשך. זהו, אז אורית, א', שוב, תודה רבה שבאת לחלוק איתנו את, את הידע שלך ואת הניסיון שלך, ותגידי לי מה הדבר, נתחיל עם הדבר שחשוב לך באמת, כאילו אנשים שיזינו לך עכשיו או 40 דקות או שעה, מה הדבר שהיית רוצה שיקחו איתך היום הביתה, מחר לדבר על זה בעבודה, כאילו מה הכי חשוב? בעינייך, כמובן. יש כמה וכמה דברים חשובים, אבל אנחנו ככה נבנה את זה במהלך הערב. הדבר הכי חשוב, השורה התחתונה, זה האפשרות לעשות דיאלוג בין
חלקי עצמי שלנו, בתוכנו, לכן זה ריפוי עצמי. במספר מימדים, אני באמת מאמינה בהקשבה ודיאלוג בכלל בעולם, הלוואי שאני יכולים לתקשר יותר טוב אחד עם השני, זה הפותר המון בעיות, וקודם בינינו לבין עצמנו בתוכנו. כן, אז בואי נתחיל, כאילו את בעצם טוענת שאנחנו, בואי נתחיל להבין מה זה הקולות האלו, מה זה, ואז נחבר את זה בעצם לגוף, כאילו לגוף, בואי נתחיל מהנפש, מה זה אומר הקולות, מה זה אומר הגלריה של הקולות האלו, מה זה אומר קונפליקטים פנימיים, בואי תסביר לנו ככה בגדול, בואי נצלול לתוך הדבר הזה. אוקיי, אז בואו נתחיל מאלף, בואו נתחיל מבריאת העולם. אנחנו חיים בעולם שהוא עולם דיכוטומי, עולם של כן לא, שחור לבן, טוב ורע, אור וחושך. אנחנו גדלנו כיצורים דואליים בעצם, בתוך עולם שהוא דואלי. אנחנו מופרדים, מובחנים אחד מהשני, וכתוצאה מכך התפיסה הזו של הנפרדות היא קיימת גם בתוכנו פנימה. אז זה שלב א', אנחנו גדלנו על תובנה שהעולם הוא לא אחדותי. וכתוצאה מזה שהעולם מפוצל, גם בתוכנו יש המון פיצולים. המקור של הקונפליקט הוא הפיצול. אני כן רוצה, אני לא רוצה. זה טוב לי, זה לא טוב לי. מה יחשבו עליי? יחשבו שזה מתאים הצעד שאני רוצה לעשות, או יגנו אותו. זאת אומרת שבתוכנו פנימה יש כבר איזושהי עמדה של פיצול מובנה בתוך התרבות שלנו. כלומר, לכל בן אדם הוא, עוד פעם, פיצול אישיות זה מקרה קיצון של זה, אבל בעצם מה שאת אומרת זה אנחנו מפוצלים להמון המון המון חלקים והמון קולות? עוד לפני אנחנו מפוצלים לקולות, המהות שלנו כבני אדם, בפלנטה הזו זה איזשהו פיצול פנימי מעצם אנושיותנו. אוקיי? עכשיו, אם אנחנו מוסיפים לזה תיאוריות פסיכואנליטיקאיות, פסיכולוגיות, של איך הנפש נוצרת, עזבתי רגע את בריאת העולם, בשיפט לנפש האדם. אז איך הנפש נוצרת? הנפש שלנו, כשאנחנו תינוקות קטנים, ילדים קטנים, אנחנו לומדים דרך צפייה והתבוננות קרטייקר, במבוגר האחראי. ומתוך ההתנהגות שלו כלפינו, וגם בינם לבין עצמם ההורים, או מול האחים, אנחנו לומדים את ההתנהגות, אנחנו מפנימים בעצם את מי אנחנו בעולם. עכשיו, אם זה היה דבר אחד, פשוט וקל, אז אולי לא היינו כאלה מפוצלים, אולי לא הייתה גלריה של קולות, אבל מתי נוצרת גלריה של קולות? כשלמשל, אחד ההורה הוא הורה רך, והוא הורה מתירני, והשני הוא הורה נוקשה וקפדני, כן? אז כבר רק הדוגמה הקטנה הזו של שני הורים שהם מתנהגים לילד ואל עצמם בצורה מפוצלת כאמור, אז יש בי חלק, שמפנים את הדמות של האימא, למשל, אימא מתירנית, רכה, נעימה, ודמות של האבא שהוא יותר נוקשה וקפדני. אני אלמד את זה, אני אפנים את זה כקול פנימי. כלומר, אם אני רוצה להרגיש שייכת, להרגיש אהובה, להרגיש זה עם אימא, אני צריכה להתנהג בצורה מסוימת, ועם אבא אני צריכה להתנהג בצורה אחרת. בדיוק. ולכן נוצר כבר מכאן איזשהו פיצול. זה הבסיס של הפיצול, אבל יש גם מקרים יותר מורכבים. יש מקרים למשל שאחד ההורים הוא הורה פוגעני, כן? בואו ניקח דוגמה קיצונית, הורה מתעלל. כן. אז אותו ילד או ילדה, הם מצד אחד יחוו למשל קושי, כאב, כעס, ומצד שני מאוד ירצו עדיין להיות חברים, להיות ביחסים טובים עם ההורה הזה. אז גם בתוכם הם כבר יהיו מפוצלים. חלק בי שרוצה קרבה וחום ואהבה, שאותו הורה בעצם ייקח אותי ויהיה קרוב לליבי, והקול השני שאומר, רגע, אני צריכה לעצור כאן, אני צריכה לקחת צעד אחורה. זאת דוגמה למשל לגלריה של קולות שנוצרת אפילו מול דמות אחת, שמתנהגת באופן מורכב ואמביוולנטי. כן. כן.
אוקיי, אז עכשיו בוא נראה בעצם, עוד פעם, וכמובן החיים מורכבים מהמון אירועים והמון מצבים והמון אנשים, ועוד פעם, וכולנו מונעים מרצון עוד פעם לקבל צרכים הכי בסיסיים שיש, נכון? את החום, את האהבה, את השייכות, את ההגנה, את מה אנחנו רוצים שיואבו אותנו, שיקבלו אותנו. נכון, אבל החום, השייכות וההגנה, אם כמו שאמרת, בכל אחד מהמצבים והדמויות זה ייראה אחרת. נכון, ובעצם אנחנו כאילו מחוותים להישרדות, כלומר לקבל את הצרכים שלנו ולשרוד ולעשות מה שצריך, וככה לאט לאט בעצם עכשיו לזה מוסיפים היבטי אופי ואישיות, כמובן מרכיבים שונים. עכשיו, אז בוא בעצם אנחנו גדלים ואנחנו שורדים, ובעצם, וגם יש לנו, נהיים לנו רצונות שונים, פעם אנחנו רוצים ככה ופעם אנחנו רוצים ככה, וכל הדבר הזה בעצם מרגיב אותנו. עכשיו, איך הדבר הזה בעצם, שזה עוד פעם, כל אדם מורכב מקולות, מצרכים, מרצונות, בוא נראה איך הדבר הזה בעצם מגיע או מתבא לידי ביטוי בגוף שלנו. אוקיי, אז באמת, כמו שאמרת קודם, נתחיל מזה שפעם חשבו שריבוי קולות, גלריה של קולות, זה דבר פתולוגי, קראו לזה הפרעת אישיות, או אפילו סכיזופרניה, כן? היום אנחנו מבינים בפסיכולוגיה, בהתפתחות של השנים האחרונות, שנפש בריאה היא נפש רבת מימדים, היא נפש מרובדת. אלא מה? אנחנו, בשביל להיות באמת בריאים מתקשרים, מסופקים בחיינו ובריאים כמובן, אנחנו רוצים ליצור דיאלוג בין הקולות השונים. אנחנו לא רוצים שהם יישארו מפוצלים. למה? כאילו, ברגע שיש לי שניות לגבי משהו, אחד רוצה ככה זה, ואני מתלבטת, כלומר, מה לא בסדר לאורך זמן במצב הזה של הקונפליקטים האלו ושל הזה? הבעיה המרכזית היא כאשר אין מודעות לקולות השונים, והם מנהלים אותנו. תחשבי על כרכרה שנוסעת עם שני סוסים, שהסוסים פורצים כל אחד לצד שני. סוס אחד רוצה ללכת ימינה, סוס שני רוצה ללכת שמאלה. באיזשהו שלב תהיה או תאונה, או תקלה, או פשוט עמידה במקום. אז כאשר אין דיאלוג פנימי, יש איזושהי תקיעות, אנחנו לא תמיד מבינים בעצם מה מניע אותנו, אנחנו רק מבינים שאנחנו לא יודעים מה לעשות, אנחנו לא יודעים אם לבחור בהחלטה כזו או אחרת, ואז אנחנו נתקעים, או בוחרים בעצם באופציה אחת, אם אני רוצה להחליף עבודה, אם אני רוצה להתחתן, אם אני רוצה את כל האלטרנטיבות השונות של הצמתים שבהם אדם נמצא בחיים, אני בוחרת אופציה אחת, אבל בתוך תוכי אני לא שלמה. יש לי איזשהו חלק בתוכי שלוקח לכיוון אחר, אבל הוא לא מודע. ולחלק הזה אני לאו דווקא מודעת, כלומר, זה החלק שוויתר לכאורה, בגלל נורמות, בגלל ציפיות, בגלל, כלומר, הרבה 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 סיבות שונות. אני רוצה להגיד, פחדים למשל, אבל באמת את שאלת שאלה חשובה, איך זה מגיע לגוף? אוקיי? איך זה מגיע לגוף? זה כבר עונה על השאלה שאת שואלת. אז אם לקחנו את הדוגמה של ההורים, שיש הורה למשל שהוא מאוד מדרבן להצלחה, והוא אומר לילד שלו, מגיל מאוד מאוד קטן, תלך, תתמודד, תהיה הישגי, אז אותו ילד מפנים איזשהו דחף של תנועה. אנחנו מדברים בשפת הגוף על תנועות, תנועה קדימה, כן? הוא נדרך לפעולה, הגוף שלו מתכווץ לכיוון מסוים, או האנרגיה שלו, הוא מבין שזה מה שטוב לעשות, וההורה השני אומר לו, אתה לא חייב, אולי זה מסוכן, עדיף שתישאר בבית. כן, אני מדברת כרגע, ירדתי מהנושא הזה של מצבי קיצון למצבים מאוד יומיומיים, שבאמת כל אחד מההורים ככה מושך לכיוון אחר. אז הילד בתוכו, שהוא המבוגר שאנחנו פוגשים היום, מבוגר שאנחנו פוגשים בתוכנו, חלק ממנו מאוד ירצה ללכת ולכבוש את העולם, אבל חלק אחר שהוא שמע, שהוא יפנים ברמה הגופנית, אומר לו, רגע, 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 אולי עדיף שתישאר בבית, אולי זה מסוכן, אולי זה מפחיד, ואז גם היציאה החוצה תהיה אמביוולנטית, ברמה של קריירה, ברמה של יחסים. כן. עכשיו, אני רוצה לגעת ברמה נוספת של הגוף, והיא התחושה המורגשת. המושג הזה, התחושה המורגשת, הוא מושג מאוד חשוב בהבנה של החלקים.
Okay. יוג'ין צ'נדלין, שהוא ממציא, אבי תורת הפוקוסינג, הוא בעצם ייסד את חונן את המושג הזה, שנקרא הפלצנס, התחושה המורגשת. ומה אומרת, מה אומר הפלצנס? שכל רגע משמעותי שאנחנו חווים, מורכב למעשה מחלקים שונים של חוויה. למשל, שוב, אם אני לוקחת דוגמה, היום זה ל"ג בעומר, הרבה אנשים הולכים ועושים מדורות, זה גם אגב יום מאוד מאוד משמעותי ברמה שאנחנו מדברים עליה היום של, של האחדות, של השילוב בין הקולות השונים. אז הורה אחד יגיד לילד שלו, לך תעשה מדורה, תהנה, והורה אחר יגיד, בוא, אולי עדיף שתיזהר, יש זה מסוכן. אז החוויה של לך תפרוץ ותהיה חופשי ומאושר בעולם, יש לה תחושה מורגשת מסוימת, שבא לידי ביטוי בגוף, איך אני מרגישה כשאני חופשייה ומשוחררת, במיינד, בתודעה, אמירות שונות על עצמי ועל העולם, העולם הוא מקום בטוח, אני יכולה לעשות מה שבא לי, אני בביטחון, וגם בזיכרונות. הזיכרונות שלי מהיותי ילדה, או יום בוגר, חופשייה ומשוחררת. זאת אומרת שכל חוויה היא מורכבת, גם אלמנט גופני, גם אלמנט רגשי, כלפי אותה חוויה, גם אלמנט של פעולה, של זיכרון ודימוי. אוקיי. זהו, התחושה המורגשת הזו, שאנחנו כרגע מעלים את המודעות לגביה, היא נפגשת עם עוד תחושות מורגשות, כמו שאמרנו קודם, שיוצרים או לא יוצרים דיאלוג בתוכנו. אבל איך זה קשור, כאילו, איך זה קשור לקונפליקטים הפנימיים, ואיך זה קשור לגוף, כאילו, לאורך זמן? בוא נחבר את זה, לאיך נוצרות מחלות, איך נוצרים כאבים כרוניים, כלומר, איך זה מתחבר בעצם? זה מתחבר באופן הזה שכל חוויה, בין אם היא גופנית, בין אם היא רגשית, בין אם היא תודעתית, מה אני אומרת לעצמי, על עצמי ועל העולם, יש לה אספקט גופני. כל חוויה יש לה את כל האספקטים השונים, הרגשי, הגופני, התודעתי, של הדימוי ושל זאת אומרת, גם אם אני לא מרגישה את זה בגוף, גם אם אני לא מודעת להשלכות בגוף, זה קיים שם, זה נמצא שם. נכון, כי עכשיו, הקיום שלנו הוא מורכב מכמה רבדים. נכון. כלומר, גם אם אני, לדוגמה, אני אישית מרעב, שהייתי לצורך העניין ילדה מוכה, וחיים לימדו אותי לשים המון מנגנונים והמון הגנות, וממש אפילו לנתק את העולם הרגשי שלי, כי רגע שווה כאב, כי כשאני מרגישה זה כואב מנגנונים, אז בעצם יש דברים בגוף שלי שאני לא מרגישה, שאני פיתחתי, כלומר... פיצול ודיסוציאציה לגביהם, עכשיו זה לא אומר שהם לא קיימים. חלק מהריפוי זה בעצם, עוד פעם, מעבר ברמת הנפש וברמת הגוף, זה בעצם להסכים להסיר את השריון הזה, להתחיל להרגיש עוד פעם גם את העולם הרגשי וגם בפיזי. כלומר, כן. להחזיר לזה. אז את מדברת עד לפיזי הזה, נכון? בדיוק. אני רוצה לתת דוגמה למקרה שהיה לי אתמול בחדר הטיפולים, של מישהי... הכי טוב זה דוגמאות, מבינים הכי טוב עם דוגמאות. אוקיי, אז באמת זאת מישהי שהגיעה אליי עם כאב גב אקוטי, אבל שהיא סובלת ממנו כבר הרבה מאוד שנים, והכאב גב הזה, מה שעבדנו בעצם, כמו שהזכרת קודם את הקלפים, קלפי שביל הזהב, אנחנו ניסינו להבין את הכאב שלה דרך הדיאלוג בין הקולות השונים. כלומר, את בעצם מנסה לעזור לה למצוא את המקור של הכאב הזה. אני מנסה לעזור לה למצוא איזה חלקים בתוכה לא מתקשרים. כשהם לא מתקשרים, נוצר, כמו שאמרנו קודם, תקיעות או פיצול, וכמו שאת אמרת, איזשהו ניתוק כנראה, בין רגש לגוף, אנחנו מקשיבים לגוף, דרך הדיאלוג הזה שמתבטא בכמה רמות. אוקיי. אוקיי? אז אני רוצה לתת את הדוגמה, רק שנייה, היא רשומה לי כאן. אז אישה שמגיעה לך לקליניקה עם כאבי גב. כרוניים עד כדי כך שהיא לא יכולה ללכת, היא לא יכולה לתפקד, היא פשוט צריכה לשכב במיטה, וכל הדרייב שלה, כל האפשרות שלה לפעול בעולם, הן מוגבלות ברמה מאוד מאוד מהותית. אני מדברת כרגע גם על קריירה, אני מדברת על ילדים, אני מדברת על יחסים, הכל עוצר
נתקע, הקרקרה שלה נתקעה, עוצרת מלכת. בסדר? אז אני רוצה רגע להדגים את מה שפגשנו דרך הקלפים. בעצם עוד פעם, מי שצופה בנו, הקלפים האלו זה קלפים שיצרה אורית, כדי לעזור לאנשים להציף, כי אנחנו שוב לא תמיד מודעים לקולות הפנימיים, לכל החלקים שלנו, ובעצם באמצעות הקלפים זה עוזר להציף למודע, נכון? להציף למודע את הקולות השנים שיש ביניהם קונפליקט, לפעמים זה נקודתי ולפעמים זה מתמשך, כדי לעזור לנו למצוא פתרון ולהשיב הרמוניה. ואיזון, ושחרור, ולשחרר מטענים רגשיים, אמונות, לזהות אמונות ותפיסות מגבילות, אני מסבירה את זה נכון? לגמרי. איזה כיף. אז אני אדגים רגע דרך מה שפגשנו, למה הדיאלוג הזה הוא כל כך מהותי, ויכול לעזור לנו להתגבר על מחלות, וזה self-help לגמרי, עזרה עצמית. אנחנו יכולים לפתוח את הקלפים, לפרוס אותם, יש כאן לוח, אנחנו פותחים את האלמנטים השונים, כמו שאמרנו, אז יש את החוויה הגופנית, יש פה קלפים של גוף, יש פה את החוויה הרגשית, קלפים של רגש, את דפוס הפעולה שעולה מתוך הקונפליקט הזה, שאנחנו מנסים להבין מה אני יכולה או מנועה מלעשות, בתוך המוקד הספציפי הזה, ויש גם קלפי דמויות, נכון? כי אמרנו שהאישיות שלנו, חלקי האישיות שלנו, נבנים על גבי דיאלוג עם דמות. ויש ברוך השם מלא דמויות בתוכנו. בעיקר כאלה שפגשנו בעבר, שהם ממש ביססו את איזה מין בן אדם אני אהיה, שאני אהיה אדם בוגר. אוקיי, אז מה שלחת עם המטופלת שלך? אז את רוצה, זה מעניין אותך? את רוצה לשמוע את מה יצא שם? כן, אני אשמח עוד פעם, כי אני רוצה שהצופים והצופות יבינו איך הדבר הזה עוזר למישהי שסובלת מכאבי גב, בעצם לעזור לה בדרך שלה לפענח את הדבר הזה, למצוא לו פתרון ומשם להעביר את הכאב. בדיוק. ודאי, מה יצא לה? אז ככה, החלק הראשון שיצא זה חלק... זה היה מדהים, כי היא שולפת את זה, הקלפים, הם מוכוונים לשליפה עיוורת, פשוט לוקחים שליפים. אז קלף ראשון שעלה זה תקיעות, והקלף השני שעלה זה המילה חיוני. אוקיי. אוקיי? בעצם מתחילים בשער אחד, כמו שאמרנו, התחושה המורגשת, יש לה כמה שערים, השער הגופני, השער הרגשי, השאר של הדמויות שעומדות מאחורי הדפוס ודפוס הפעולה. אז לקחנו את שני הקלפים האלה שהיא בחרה בעצם, והתחלנו ממש לחוות את אותה הדמות, את אותו חלק העצמי שהתגלם דרך המילים. מה קורה כשאני עומדת על המילה תקיעות, או מחזיקה ביד את המילה תקיעות? איזה תחושות גופניות עולות? אז במקרה הספציפי הזה, מחנק כובד בחזה, מחנק בגרון, חוסר יכולת לנשום אפילו, כן? אנשים שנכנסים למצבי סטרס וחרדה, okay. כתוצאה מכאב פיזי, והקלף השני חיוני. אז ברגע שהיא עמדה... איפה זה התבטא? אז למשל בבטן אצלה הייתה המון אנרגיה. אנרגיה של אש, אנרגיה של התלהבות, אנרגיה של עשייה, אבל כל הדבר הזה נתקע בחלקים העליונים של הגוף, ואז בעצם התחלנו לפרוס את זה לאלמנטים נוספים, האלמנט הרגשי. אז הקלף שהיא בחרה, ואנחנו בעצם ממשיכים לעשות כמו ערוצים, ערוץ אחד זה ערוץ התקיעות, הקלף הרגשי, שיצא לה, זה מת. מת. למה זה נמצא בתוך עולם הרגשות? כי משהו בתוכי, משהו בתוכה יותר נכון, מת. או מרגיש מת. הרגש בעצם נבלם, הרגש נחסם, אנחנו לאט לאט פורסים את הדבר הזה, כדי להבין מאיפה נובע הכאב, למה היא לא יכולה לקום מהמיטה, וללכת לעבודה, ולטפל בילדים.
ובערוץ של החיוניות, מה שיצא זה מילה חום, המילה חום. וגם את זה ניסינו להבין. היא התחברה למילה חום והרגישה את הערוץ הזה שבתוכה, ומה הוא מעורר, מה הוא מזכיר לה, איזה סוג של דיאלוג, איזה סוג של יחסים. אז חום היה עם אביה, שהעניק לה הרבה מאוד חום בילדות, כן, טיפל בה, טיפח אותה, דאג לה ביום יום, וזה התחבר לבטן, לתחושה הפיזית של הבטן, של האש, של האנרגיה, של ההתלהבות, של הרצון בעצם לצאת ולהיות אישה ממומשת. ומנגד? ומנגד, הערוץ הזה של התקיעות, הערוץ המת, איכשהו התחבר בסיפור האישי שלה לאימא שלה, אוקיי? כי אימא שלה, שהיא ניצולת שואה, בעצם הביאה לתוך חייה, בדיאלוג איתה, דיכאון, אבל, וזה לא משהו שהאימא אמרה באופן מפורש, אנחנו מדברים פה על ספיגה של הפנמות של חלקי עצמי שמנהלים אותנו. עכשיו תחשבו על האישה הזו שיש בה שני חלקים כל כך מפוצלים, חלק אחד שהוא מלא בחום, יש לו המון אנרגיה, הוא רוצה לצאת ולעשות דברים, באותו זמן ערוץ אחר שחוסם את הכל ולא נותן לאנרגיה, משום שזה מסוכן, משום שצריך להתאבל, משום שאסור לחיות, כן? אלו אמירות פנימיות שאנחנו מתאים אוזן ומקשיבים להם. כן. ומה בעצם, כלומר, איך פותרים, איך הדבר הזה עוזר לפתור את הקונפליקט הזה בין החי אנרגיה הזה לבין המקום המת? מה בעצם היה הפתרון, או מה הדרך שלה, איפה הפתרון עובר בעצם? כן, אז כשיש קונפליקט, מה שקורה, קודם כל במוח, חוקרי מוח גילו שחלקים שנמצאים בדיסוציאציה, כמו שאמרת קודם, ניתוק, כן, כשיש כאב אז יש הרבה פעמים ניתוק, חוקרים גילו דרך MRI שהחלקים האלה לא מקבלים חמצן, אלה חלקים מתים, ויותר גרוע מזה, יש נתק במוח בין חלקים שמייצגים איכות אחת וחלקים שמייצגים איכות אחרת, זאת אומרת אין ביניהם דיאלוג, אין בין הנוירונים תקשורת. מה שאנחנו עושים כשאנחנו עומדים על שני החלקים, אנחנו מתחילים לקיים דיאלוג, כמו בגשטלט, כמו בפסיכודרמה, אנחנו, או בקונסטלציה משפחתית, אנחנו עומדים על כל אחד מהם, או יותר נכון, המטופל או המטופלת, אפשר לעשות את זה גם בבית, כשאנחנו או מחזיקים את זה ומרגישים מה קורה לנו, ומדברים מתוך המקום המת, אל המקום של החום. אנחנו ממש אומרים לו. כלומר, מתחילים תקשורת בין שני החלקים האלו. בדיוק, יש פה 10 שאלות, ואנחנו מתחילים לשאול את עצמנו שאלות לכל אחד מהחלקים. מאיפה הן מוכרות לנו? כן? מאיפה מוכר החלק המת? מאיפה מוכר החלק החם? מאיפה מוכר החלק החיוני? מאיפה מוכר החלק? אנחנו מתחילים לעשות חיבורים במוח. אנחנו שואלים, מה מרגיש כל אחד מהצדדים כלפי השני? זאת אומרת, ברגע שמתחיל דיאלוג, מתחיל ביטוי חופשי, יש תקשורת בין חלקי העצמי. אוקיי? מה התקשורת הזאת עושה בעצם? מה היא מייצרת? מה היא מניעה? באותו רגע, גם במוח, מתחיל משוב של נוירונים, של ערוצים שהיו סתומים, שהיו מנותקים, שלא נכנס בהם חמצן, הם מתחילים לעבוד. כלומר, ממש נוצר חיבור בין חלקים שונים שהיו מנותקים. הן בגוף, למשל אם דיברנו על הבטן, על החזה והגרון שהיו בספליט, מתחיל להיווצר, אפילו אפשר לשים למשל יד על החלק שפחות נושם, ויד על החלק של הבטן שיש בו את החום, ולהתחיל לעשות דיאלוג שהוא דרך נשימה למשל. כן. Okay? אם יש שאלות אגב, אני אשמח לענות. כן, לא, כרגע אני לא רואה שיש שאלות, אתם מוזמנים אגב לכתוב לנו. אני מזכירה שאם עוד 10 דקות, בגלל בעיה טכנית, השידור יתנתק, הוא יכול שיתנתק אחרי 40 דקות, אנחנו פשוט תגללו, תעשו רפרש לעמוד פייסבוק שלנו, תגללו למטה, ואנחנו נמשיך
את ה, את ה, את השידור ב, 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 בווידאו חדש. אז בעצם עוד פעם, אז עלית על, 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 על הקולות, על הקונפליקט הפנימי הזה. עכשיו, הבנתם כבר אתמול, עוד פעם, כי לפני גם לוקח זה, איך, למה הדבר הזה בא לידי ביטוי דווקא בכאבי גב? כלומר, למה דווקא בכאבי גב, ולמה דווקא בנקודת הזמן הזו? כי תמיד יש קשר. הדברים לא קורים סתם בדרך כלל. ממש. אז הצלחתם להבין כבר במפגש הזה באמצעות השאלות, למה דווקא עכשיו ולמה בגב? כבר במפגש אחד, בעזרת הקלפים, נוצר דיאלוג שמסביר את התקיעות. המקום הזה בבטן, שאנחנו הרי לא, אין לנו, הרפואה המערבית המציאה את הפיצולים בין עברי הגוף השונים, אבל אנחנו, הגב והבטן, זה אותו אזור, נכון? כן. המקום הזה, כשאנחנו, תנסו רגע להכניס נשימה לבטן, אתם תראו שכשהבלון הזה שיש בבטן מתרחב ומתכווץ, גם הגב זז, אוקיי? כן. זאת אומרת, הגב והבטן אלו שני חלקים של, של אותו מימד בגוף. כן, כן. אז החלק הזה שיש בו המון אנרגיה, שהוא גם הבטן וגם הגב, זה החלק שרצה לצאת, לפרוץ, ליהנות, כן? הוא היה חלוק, כמו חלוק. ליצור זוגיות, הוא קלו. למעשה החלק הזה של, של החזה והגרון, שזה הקולות שאין לי אוויר, אסור לי לחיות, אסור לי לבטא סימני חיים, כי זה מסוכן, כי יש פה אבל, כי אסור לחיות, כי כל המקומות המתים והתקועים שדיברנו עליהם, שיפנימה מתוך היחסים. זה שבילי ישנים במוח מבית, דרך האמא. לצערי, אני חייבת להגיד שרובנו בעצם, השבילים הם שבילים שהולכים בהם קצת כמו חמורים, הם בצלמם ובדמותם של, של אלו שגידלו אותנו. זה הדבר הכי קל, אבל מעבר לזה, אנחנו יצורים מורגלים, יש לנו הרגלים שאנחנו הולכים, והכי קל זה לעשות את המוכר והידוע. הרבה יותר קשה לעטות אוזן למקומות קונפליקטואליים, מקומות של כאב, ו... לעשות צעד שלא היה, בייחוד אם נתנו את הדוגמה של אבא ואמא שלא הייתה תקשורת ביניהם, אוקיי? כל אחד היה בשטנץ שלו, והם בעצם לא העיזו להגיד את הדברים האלו באופן גלוי אחד לשני. כן. עכשיו רק בשביל לסיים עם הדוגמה, הקייס סטאדי הזה שנצאת של האישה הזאת, האם, כלומר, הצלחתם להבין למה דווקא בנקודה הזו של החיים שלה, בעצם יש את הכאבי גב הכרונים האלו? כלומר, כן. למה כואב לגב עכשיו? זה היה ערב פריצה שלה מבחינת הקריירה, להתקדם צעד אחד קדימה. אז הקונפליקט בין לפרוץ להתקדם, לחיות לבין בעצם המקום שרוצה בדיוק ההפך. ערב ההזדמנות בעצם לצאת החוצה, לעלות גם מבחינה מקצועית רמה, גם מבחינת ההכנסה, גם מבחינת הסטטוס, הכאב גם השכיב אותה במיטה, אני מדברת על שבועיים שלושה שהיא לא יכולה לזוז, כן? כלומר, זה ממש מקרה קלאסי שמראה איך הגוף מגיב וזועק את זעקתם של חלקים מסוימים בתוך הנפש שלנו. ממש ככה. חלקם במערכת התודעתית, חלקם רגשית, חלקם הרגלים, חלקם... כן, והאפשרות לעטות אוזן, או בא לי להגיד, המחויבות לעטות אוזן לקולות הפנימיים יכולה לחסוך לנו כל כך הרבה זמן, אנרגיה, תסכול ותקיעות. עכשיו, אז בעצם עוד פעם, כולנו מורכבים מערב רב של קולות. אני, אגב, בספר השלישי שלי, איך להיות נחמדים יותר לעצמנו, ממש פיתחתי מודל תרפיוטי של ניהול הגנון הפנימי. הגנון פנימי זה אותו, זה אותו, זה, זה כולנו חיים ילדים פנימיים, היבטי נפש שונים, שחלקם זה מי היינו בגילים מסוימים, וחלקם זה היבטי נפש, הקורבני, השם, החזק, החלש, כל מיני היבטי נפש, ובעצם צריך לעזור לנהל את הדבר הזה, וחלקם זקוקים אל עזרה. אז עוד פעם, כולנו בעצם מנוהלים מהמון, או יש בתוכנו המון, המון היבטים, שלא כולם מסכימים אחד עם השני, לא כולם זה. אצל מי מתפתחת מחלה או כאבים, או מי לא? הרי בעצם לצורך העניין, אז כולנו צריכים להיות, הרי כולנו עם קונפליקטים, כולנו זה, כלומר, מתי נחצית, מתי זה נהיה יותר מדי? זה קשור לעוצמות של הקונפליקט, זה קשור למשך זמן שלו, כלומר, מה משפיע
מה בעצם הופך קונפליקט, כי אצל כל אחד מאיתנו יש מלא קונפליקטים כל הזמן. כן. לא רק אם לאכול פשטידה או סלט. זה דברים הרבה יותר עמוקים. זה קשור למרחק שיש בין הקולות. למשל, אם יש קול שמבטא איסור מסוים, וקול שני שמבטא תשוקה ורצון, ויש ביניהם מרחק מאוד גדול, אז הקונפליקט יגדל, אוקיי? ככל שהנושא הוא יותר קריטי, לחיות או למות, ליהנות או לחדול, מותר לי, אסור לי, כן? והרגשות האלה של המותר ואסור הם כרוכים גם ברגשות אשם. זאת אומרת, ככל שהאדם ירגיש פחות בשלום עם עצמו, ויותר לא בסדר עם עצמו, בכל מיני רבדים, באותה מידה הפיצול יגדל. עכשיו, אם לקחנו, הפנמנו את דמויות ההורים שלנו, וההפנמות הן הפנמות קשות יותר, שנבעו מטראומה, אוקיי? אז ההפנמה תהיה יותר קשה. למה? כי היא כרוכה בכאב, כי היא כרוכה ברגש, בדרך כלל אם הטראומה התרחשה מול אחד ההורים היא כרוכה גם באשמה, היא כרוכה באחריות, הילד הרבה פעמים לקח אחריות על ההורה, אם הורה או היה חולה בעצמו, כן? או במצב נפשי קשה, הילד לקח אחריות עליו, אז הקונפליקט יגבר, ככל שהרגש יותר מורכב, ככל שהוא יותר טעון, בינו לבין עצמו, אני מדברת על ילד שהופך להיות מבוגר, ואחרי זה בין אותו מבוגר לעולם, ככל שהקונפליקט יותר גדול בין הרצוי למצוי, בין המותר לאסור, ככה הגוף ייקח יותר ויותר קושי ומחלות. ככל שהנושאים יותר מושתקים, אסור לדבר עליהם, ככה הגוף ייקח יותר מחלות על עצמו. ככל שהדיאלוג פחות לגיטימי, כן, נושאים למשל שאסור לדבר עליהם, כמו מיניות, כמו פגיעות בתוך המשפחה, כמו רצונות שהם סותרים לתרבות שבאנו ממנה, כך הקונפליקט הפנימי יגבר, וכמובן זה גם עניין אישיותי, אנחנו הרי מדברים על זה שיש גם איזושהי אישיות שהיא מולדת, אם אדם גמיש, בנפשו, יהיה לו יותר קל להתנייד בין הקולות השונים. אם אדם נוקשה, מלא בחרדות, יכול להיות שיהיה לו יותר קשה לתקשר בין הקולות השונים. צריך גם, זה להסתכל על הבסיס שאיתו הגענו לעולם. ואת חושבת? כן, או של הנשמה. כן, כן. את חושבת שעוד פעם, אחת הסיבות שיש כל כך הרבה... הרי עוד פעם, המקום העיקרי שבו הרפואה הקונבנציונלית לא מצליחה לעזור לאנשים, זה כל הנושא של המחלות הכרוניות והכאבים הכרוניים. ואנחנו לא מדברים על רפואה תחופה, ואנחנו לא מדברים על זיהומים או תאונות, כמובן לא מדברים על זה, מדברים על באמת המקום של כרוניים, של מחלות כרוניות וכאבים כרוניים. האם לדעתך, עוד פעם, הניסיון שלך, ופגשת המון אנשים, אחת הסיבות שאנשים בעצם לא מצליחים לרפא, זה, וזה נמשך כל כך הרבה זמן, כי בעצם הם לא נוגעים במקומות האלו, כלומר אפשר לטפל בגוף, זה לא משנה אגב איך בוחרים לטפל בגוף, אפשר לטפל בגוף בהמון המון המון שיטות, השאלה האם בגלל שלא נותנים מענה לנפש, לכל המלחמה הפנימית הזאת, לכל התסכולים אגב, ולא דיברנו עוד על הרגלים ומעשים, ואני רגיל לעשות דבר כזה, כלומר האם זו לפי דעתך הסיבה שבה בעצם אנשים לא מצליחים לרפא את עצמם, על אף שהם עושים כל כך הרבה דברים? הגוף מחכה בסבלנות, הגוף מחכה בסבלנות כמו אותו ילד שחיכה בסבלנות למישהו שידובב אותו, שיקשיב לו, שיבין אותו, שהוא לא יהיה לבד, שחלק עצמי כזה או אחר לא יישאר נטוש. הגוף מחכה בסבלנות שיהיה מי שיתן לו אוזן. זאת אומרת שהיום כשאנחנו באים עם הקלפים או עם כל טיפול אחר שיש בו הקשבה עמוקה לאותו חלק שלא קיבל הקשבה מענה, אינטגרציה, אז הכאב יישב ויחכה בסבלנות, עד שמישהו יבוא לגאול אותו, לא לגאול אותו במובן הזה של לקחת ממנו את הכאב, אלא לגאול אותו במובן הזה של ליצור חיבורים, ליצור אינטגרציה, ליצור שיח, לאפשר לדברים שישבו ונחלעו כל השנים, כמובן ברמה הפיזית, אבל אנחנו מדברים פה על רמות רגשיות, על רמה של תודעה, על רמה של מה אני חושב
מה אני חושבת על עצמי ועל העולם. כי בעצם התקשורת הזאת בין החלקים, התנועה הזאת שהיא מתחילה לייצר, היא תנועה שהיא בכל כך הרבה מישורים, ואז זה בעצם מגיע גם לגוף הפיזי. בעצם הדבר הזה מתחיל לייצר את השינוי, את היציאה מהתקיעות, מהכאב, את ההזרמה של החדש, נכון? נכון, ככל שנושא יותר מושתק, אגב גם בהומאופתיה מדברים על זה, ככל שנושא יותר מושתק הוא הולך לרמות יותר גופניות, ככל שנושא יותר מדובר, אז הוא עולה לרגש, ואז אנחנו מודעים יותר למה אנחנו מרגישים, הוא עולה לתודעה. ההשתקה מכניסה, דוחסת את ה, את ה, אפשר להגיד את המודעות פנימה, לרובד שרק כואב לי הגב, רק כואבתי הרגל, רק חטפתי אקזמה. רק מגרנות. במרכאות, אין רגש, יש רק גוף, וככל שנוצרים יותר חיבורים, יותר מודעות, יותר דיאלוג, כך יש עברור של כל הרמות וחיבורים. כן, עכשיו בואי נדבר קצת בהקשרים האלו בקונטקסט של מחלות קשות, מאתגרות, טרשת נפוצה, סרטן, מחלות אוטואימוניות, כאילו שמאוד מאוד, שמשפיעות על כל הזה, דלקות מפרקים, כלומר כל ה, וכמובן לא חסר. מה את פגשת? ספרי לי קצת מהניסיון שלך, שאת פגשת, שזה לא כואב לי פה, כואב לי שם, לא שאנחנו מזלזלים, כשכואב, כואב, כן? אבל דברים שהם קצת יותר ארוכים, פיברומיאלגיה, זהו, אני, תראי, טיפלתי בחולים קשים, גם אונקולוגים, ותמיד, תמיד, תמיד, יש הקשבה פנימה שמתקיימת, ולאט לאט הסכמה לנשום ולחוות את כל הקונפליקטים. הנשימה הזו, היכולת בעצם לחוש חיים, גם בתוך קושי וכאב, גם בתוך מקום שהוא מושתק. היכולת לנשום, גם כשיש גידולים, גם כשיש פיברומיאלגיה. פיברומיאלגיה זה נושא שהוא עד היום, הרפואה לא ממש מצאה את המקור של הפיברומיאלגיה, ודווקא בטיפול מהסוג הזה אפשר ממש להטות אוזן ולהקשיב למקומות שנבלמו, נחסמו מבעלה, מייסורים שונים, ממקומות שאסור היה לבצע תנועה, כן? ניקח דוגמה, אני חושבת שבדור שלנו ככה היום, הילדים, זה פחות מקובל, אבל בדורות הקודמים, ילד שהיה מתארח אצל משפחה או חברים, אסור היה לו לחטוף סוכריות, הוא היה חוטף על היד, כן? אז התנועה הזו של הקיבוץ, של עצירת הנשימה של הבעלה, היא ממש נכנסת לתוך רמות גופניות, שמבססות אחרי זה את התנועה בחיים. אסור לי להושיט את היד אל העולם. אז הכל הופך להיות יותר מקובץ, קיבוץ כרוני ונוקשה, ששם מתחילה להיווצר, למשל, הפיברומיאלגיה, כן? כן. ועוד ועוד דוגמאות מהסגנון הזה יש אין סוף. אני פוגשת כל יום בחדר הטיפולים, הכיף שלי בעצם בטיפול, זה שאנחנו תמיד שואלים את הגוף. גם אם אדם בא עם בעיה נפשית נטו, אנחנו תמיד נחזור לגוף. כי הגוף נותן לנו את הפתרונות האותנטיים ביותר, שאנחנו מקשיבים לו. יש שאלות אגב? האמת שאני לא רואה, אני חייבת לציין שבדרך כלל, עוד פעם, בגלל שטוב היום לא נמצאת, והיא זו שעושה את כל העניינים הטכנולוגיים, המסך שלי הוא טיפה שונה, אני לא רואה כרגע, רגע, בוא נראה, לא, אני לא רואה כרגע, אני לא רואה, עכשיו, יש מצב שיש שאלות ותשובות, אני פונה לצופים לצופות, אם שאלתם שאלות, ואני לא רואה אותם כרגע, אני מתנצלת, אני מבטיחה לכם, שאחרי השידור אנחנו נלך ונעבור, אורית, איזה אנחנו... נעבור תשובה, שאלה, נענה. היום או מחר, כן, אנחנו, אני אכנס אחרי זה לדף של הפייסבוק, ואוכל לענות על בלי אקדח לרקה, בלי אקדח לרקה, אז א', אני מתנצלת, אני כרגע לא מצליחה לראות פה, כי זה מסך טיפה שונה, אני לא מצליחה כרגע לראות פה שאלות, אבל עוד פעם, אם יהיה, אנחנו נענה.
עכשיו, אז היינו בעצם בסוגיה של מחלות שהן קצת יותר רציניות, איזה, הנה, לונה, תודה רבה, לונה כותבת, לא רואה שום תגובה. טוב, אנשים מכילים, מה שנקרא, מכילים את ה... איפת כאן, איפת, איזה כיף שאת כאן, היא שואלת לגבי בלוטת התריס. בקשר לבלוטת התריס, איפת, תשאלי רק מה את רוצה לשאול בקשר לבלוטת התריס, תשאלי איזה שאלה את רוצה, ואורית תענה לך. אז אני רוצה לדעת, כלומר, יש מהניסיון שלך, עוד פעם, אחרי שמבינים את החיבור של בין הגוף ובנפש והקונפליקטים, זה מי מצליח, עוד פעם, ממה שאת פגשת ופגשת לא מעט אנשים לאורך השנים שאת מטפלת, מי מצליח לרפא את עצמו, מי מצליח בעצם לצאת מהמצבים? אומנם זה שאני מודעת לקונפליקט ומתחילה את התהליך זה מספיק, כלומר, מתי זה עובד ומתי זה לא עובד? כלומר, כי לפי שרד... כן, להתייחס, הדוגמה של בלוטת התריס זו דוגמה נהדרת, כי היא יושבת פה, יושבת פה בגרון, והיכולת שלנו לנשום ולהרגיש את מה שהולך פה, בכל הרמות שדיברנו עליהן, ברמת הגוף, הרגש, דפוס הפעולה והדמות שעומדת מאחורי, אם זה חסימה או כאב, או העתה או העצה של בלוטת התריס, כי בלוטת התריס יש לנו בהיפר ובהיפו, כן? נכון. אז אנחנו רוצים בעצם להקשיב למה המקום הזה, אנחנו תמיד, אנחנו לא באים עם הנחת יסוד, אנחנו לא באים עם רשימת, עם מרשם, אנחנו באים עם הקשבה. אז אנחנו נטה אוזן למקום הזה, ואנחנו נשאל, האם אתה יכול להתבטא בצורה חופשית, להגיד מה שבא לך, או שכשאתה, אומר מה שאתה רוצה, אתה מקבל על הראש, למשל, כן? ואנחנו דרך זה... אני פחד לבטא משהו, פחד לבטא משהו. בדיוק, ואז אנחנו נחקור ונשאל מול מי, מול מי היה אפשר להגיד את הדברים, מול מי היה צריך להשתיק ולשתוק, ולאט לאט אנחנו ניכנס ככה לתוך כל הרמות השונות שנמצאות בבלוטה, הרמה הגופנית, הרמה הרגשית, דפוס הפעולה והדמות שמולה מתנהל השיח בתוך האזור הספציפי הזה. אני מקווה כן, שאני תעיפת. כן, כן. בכלל, גרון, כל הבעיות שקשורות לגרון, לא רק את הפעילות או היפרפעילות בלוטת התריס, זה תמיד יהיה סוגיות של ביטוי ושל תקשורת פנימית, חיצונית, של גם, זה מקום שמגשר, כלומר, הגרון הוא מקום של מגשר בין הראש לבין הלב, הרבה פעמים זה אנרגיה שלא יורדת למטה, כלומר, אפרופו כמו שהיה אצלי, שהמערכת הרגשית הייתה חסומה כמערכת הגנה, והיה צריך ללמוד להוריד את האנרגיה הזאת למטה, לא להיות רק פה. איך עשית את זה? איך באמת יצרת את הדיאלוג בין הראש לגוף? א', זה להביא מודעות. זה בכלל לדעת הדבר הזה, זה להודות בדבר הזה, זה להסכים להרגיש יותר, זה להסכים להעביר, להרגיש עוד פעם, סתם לדוגמה. אני אתן דוגמה ממש מעכשיו, מלפני יומיים חוויתי דחייה, דחו אותי במשהו. כלומר, משהו שמאוד מאוד רציתי וקיבלתי דחייה. ובעבר הייתי משתמשת ישר בתבוניות שלי, בידע הגבוה שלי, לא מדווחים המציאות, זה לא בזה, זה כנראה לא שלי, זה לא מיועד אליי, כלומר, ישר הייתי מסבירה לעצמי, הסברים מאוד מאוד יפים, אני לא מתווכחת, אני לא זה, וכאילו מסבירה לעצמי בראש, למה קיבלתי את הדחייה הזאת, כי זה לא מדויק, כי זה לא זה. בעבר העוד יותר רחוק, כמובן, הייתי כועסת, מתעסקת עם הכעס וזה, ופה ושם ומאו. ומה שעשיתי הפעם, בגלל שאני מודעת לדבר הזה ומודעת למקום הזה, ואני גם רוצה, היה לי רצון להשמיש יותר את המערכת הרגשית, הסכמתי לחוות דחייה. כלומר, כי מתחת לכל כעס יש כאב. כשאני כועסת על משהו, הכעס מסתיר את הכאב, או, כלומר, המערכת מעדיפה שאני חס ואני אוציא את זה החוצה, מאשר שאני אתעסק עם הדבר הקשה הזה. רגש של דחייה זה רגש לא פשוט, והסכמתי. עבור דרך זה, הסכמתי להיות במקום הזה, זה הציף לי את כל המקומות התחויים, אבל עוד פעם, אבל הסכמתי גם להיות בתוך התחייה, גם לא להתערבב עכשיו, את יודעת, מה שנקרא לעוף ל-20,000 קילומטר, כלומר, פשוט לתת לרגע שזה לצוף, להיות, לא לברוח ממנו, ולתת לדבר הזה לעבוד, ואז להביא את המראה מקום הגבוה, לשם מה זה הגיע, ומה זה, והמקום הפנימי בתוכי, שהיה צריך את החיבוק שלו, כלומר, זו עבודה פנימית שאני עושה היום, שלא הייתה, שאי אפשר היה, לדוגמה, לעשות פעם, אפרופו לשאלתך, להוריד... כן, היית בנוכחות, היית פשוט
זה בדיוק מה שאנחנו מבקשים בדיאלוג הגופני הזה, הפנימי, להיות בנוכחות עם כל החלקים. ברגע שאנחנו מוכנים להיות נוכחים, כל הרגשות שהיו שם עולים, ולא רק, את יודעת, זה נורא מעניין שאמרת, ההסבר הזה למה זה לא שלי ולא שייך לי, וכן, כשאמרת את זה, נורא התחשק לי לשאול אותך, מי עומד מאחורי הקול הזה של תוותרי, זה לא שלי, כן? מי או האם יש איזושהי דמות שגם זה היה המסר של עבורך, של תחכי בסבלנות, כשיגיע תורך, כן? תראי, עוד פעם, אצלי זה מקום שהוא מאוד גבוה, אני בן אדם מאוד רוחני, אז זה ישר עולה למעלה, מבט על, איך זה בא לפתח אותי, כל הדבר הזה, אבל פה זה לרועץ. כל הדבר הזה זה לרועץ, כי זה מעורך את הגנה. נכון, בדיוק. יש לנו, תראי, החלקים הרוחניים הגבוהים, שאני בטוחה שצריכים מאוד מפותחים, הם יכולים מאוד להיות לעזר, והם מאוד חיוניים, אבל כשהם מנותקים מהרגש, אז זה כבר מעקף. אוקיי? ופה תיארת איך נכנסת חזרה לתוך הרגש, ובאמת הכלסת את המקום הזה. אז אנחנו מבקשים חיבור, פשוט חיבור בין כל החלקים. עוד פעם, כי זה נאמר בהקשר של בלוטת הדריס, של גם תקשורת, גם ביטוי, וגם מקומות, עוד פעם, הצוואר נמצא בין הראש ללב. הצומת הזו של המיינד והרגשות. כן, כן. אורית, אני אשמח כאילו אם תוכלי לתת לנו עוד דוגמה ככה, מהקליניקה לעבודה, כן. איזשהו מטופלת עם איזשהו מצב גופני, כדי לנסות להדגים בעוד רובד איך העבודה, איך פתרון הקונפליקטים, איך המודעות לקונפליקט ולקולות הפנימיים ולמלחמה שהייתה ביניהם בעצם תמכה יציאה ממצב פיזי כזה או אחר. נשמח לעוד דוגמה. בשמחה, אז אני אתן את הדוגמה של אשר, שאגב התיאור מקרה שלו נמצא בכתבה בארץ, מי שרוצה גם יכול לקבל את הקישור, מנכ"ל של חברה גדולה, גם הגיע אליי לפני כמה שנים כבר זה היה, עם איזשהו סימן שאלה מאוד גדול לגבי מעבר לחול, ועל פניו הכל היה נראה מדהים, גם השכר, גם התנאים, גם הרצון ככה לצאת ולחוות חוויות חדשות עם המשפחה שלו, אבל משום מה הוא לא היה מסוגל להגיד כן, הוא לא היה מסוגל לחתום על החוזה ולהתקדם קדימה, והוא הגיע אליי בעיצומו של הקונפליקט הזה, וברגע שישבנו ככה וביררנו את הדברים, עלו קולות גופניים, אנחנו הרי עוסקים פה בבריאות וגוף, שממש המחשנו אותם, זאת אומרת, אני שאלתי אותו, הקול הזה שלא נותן לך לחתום על ההסכם, החוזה המדהים הזה, שעל פניו כולנו היו קופצים עליו, אז הוא גילם את הקול הזה בתנועה, תנועתיות בחדר, ופשוט הלך לאחת הפינות, יש לי מזרון בתוך הדר הטיפולים, והתקרבל בתוך אחת הפינות, זה היה הביטוי הגופני של הקול שלא רוצה להתקדם, וישבתי ליד אותו קול מכונס ומקורבל, שהסתבר שהוא בן שנתיים. וואו. תחשבו מה זה מנכ״ל מצליח, שבעצם הכל נשאר. כולו כזה. זה, כשהוא נכנס לקליניקה, אני הייתי פרוח מולו, כן? לא הבנתי, מה הבן אדם הזה בכלל צריך אותי? ולאט לאט, כשישבנו ליד הקול הזה, וליד הקול מאוד עוצמתי שלו, לאחר מכן יותר מאוחר, ויצרנו דיאלוג, ראינו שזה דיאלוג שמתקיים מול אבא שלו, אוקיי? אז רק כשהילד הפצפון הזה, דרך הגוף, אחרי זה דרך תנועה, ואחרי זה דרך שיחה, יכל לדבר עם אבא שלו, ולהגיד לו, מגיע לי, וזכותי, ומותר לי, ואני לא רוצה שתדבר אליי ככה, כן? זה כבר לא האבא, זה כל בתוכו, שהוא יפנים, שלא מרשה לו, לצמוח ולהתפתח, וממשיך להקטין אותו ולצמצם אותו ולהגיד שלא מגיע לו. ורק הדיאלוג הזה, בסופו של דבר, אפשר לו פריחה וסגסוג. אני אשים גם את הקישור למאמר ככה, כן, אולי כן, זה מאוד מעניין. יש לך עוד דוגמה עם הקשר פיזי של איזושהי בעיה פיזית, מחלה כלשהי? יש בעיות, לצערי, המון בעיות מעיים שאנחנו רואים, קרון, קוליטיס, וכשאנחנו מתייחסים למקומות האלה, בדרך כלל מדובר בקושי לעכל את המציאות,
כשאנחנו אומרים להקל את המציאות, מערכת העיכול שלנו היא לא רק פיזיולוגית, היא גם מערכת רגשית, כי אנחנו כבר יודעים שיש לנו בעצם מוח רגשי בתוך המעיים. המוח השני נמצא במערכת העיכול. אנחנו אומרים מאי רגיז, מה זה מאי רגיז? זה המקום שבו הגוף נפש שלי לא יכול להכיל משהו. עכשיו אצל כל אחד זה בא לידי ביטוי קצת אחר. אז לפני כמה שנים טיפלתי בבחור, דווקא בחור צעיר, שהמאי שלו הוא היה ססמוגרף, לאם טוב לו או לא טוב לו בזוגיות, אם הוא מרגיש שמכבדים אותו או לא מכבדים אותו, אם הוא מרגיש, דיברת על דחייה קודם, רגש של הדחייה זה רגש מאוד מאוד משמעותי, אם הוא מרגיש דחוי או אהוב ומקובל, וכל הדבר הזה התרחש בעצם דרך המעיים, היה לו מחלת מעיים מאוד מאוד קשה, שככה לאט לאט הצלחנו ביט ביי ביט, להכניס לשם יותר נשימה, יותר אנרגיה ובעיקר יותר תקשורת, בין החלק הזה שמרגיש דחוי והחלק שמרגיש אהוב, ומקובל. אם אנחנו נתבונן במראה, אפשר אפילו מחר בבוקר, כשאנחנו קמים, אנחנו יכולים להסתכל עצמנו ולראות איזה חלק אומר לי בוקר טוב בשמחה, ואיזה חלק אומר לי, מה זה החשבון הזה פה, איך את נראית, כן, סדרי את השיער. אז גם אפשר ממש לקחת את זה ליום-יום ולהתחיל להקשיב לקולות השונים שאנחנו פוגשים במראה, במראה הפנימית שלנו, ופשוט לתת להם בלי פחד, לדבר אחד עם השני, כי ככל שהשיח מתקיים, ככה הנשימה גדלה ומתרחבת. יש סכנה? כלומר, יש אנשים שנורא מפחדים שלהעיד דובים משנתם. אם אני אפתח את זה, תיבת פנדורה, משהו יצוף, כלומר, איך, מה המענה שלך לאנשים שנורא מפחדים, את יודעת, לגעת באיזה משהו שאו הודחק, או תותה מתחת לשטיח, או פשוט מלחיץ להתקרב אליו, כלומר שיש איזה מין תחושה שזה קשור לזה, אבל לא בא לי לגעת. אני אומרת לעשות תהליכים בליווי, ליווי מקצועי, שיהיה בעל מקצוע שיכול לשבת, ולעזור בניהול של הדיאלוג, כמו שיש מקהלה, או תזמורת שצריך מנצח שיבוא ויעשה יותר הרמוניה וסדר ובין הקולות השונים, אז ולא קקופוניה, אז באותה מידה אם יש למישהו חשש שאיזה טראומה תפרוץ ותשפיע, ולפעמים יש לנו מצבים כאלה שפורץ איזה משבר נפשי קשה, אז אני ממליצה ללכת לטיפול. בגדול אני חושבת שכל קשב הוא חשוב, אבל זה נכון לעשות את זה עם קרקוע, עם מוגנים, עם מקום בטוח, בין אם זה מקום בטוח בתוכנו, מקום שנותן לנו יציבות, ובין אם זה, שוב, מקום בטוח ברמה המקצועית. כן, לא, אני נגיד מדברת, אני שואלת את זה בהקשר נגיד של הקלפים, בעצם הקלפים האלו מאפשרים לי להיות הפסיכולוגית של עצמי, אני בעצם עושה לעצמי פריסה, ואני מנהלת, ואני מתחילה להציף, עוד פעם לעשות, להציף מי הקולות, ומה הקונפליקט, ומה זה, וזה נורא עוזר לי להבין את עצמי, נכון? עכשיו, מהמקום הזה שאלתי, האם יש רגע, אבל אם אני אקח נגיד, עוד פעם. לא יעלה שום דבר, ואני מדברת מניסיון של 30 שנה טיפול, לא יעלה שום דבר שאדם לא מוכן אליו, בייחוד אם הוא יושב בבית, פותח את הלוח הזה, מניח את הקבוצות של הגוף, הרגש, הפעולות והדמויות, והוא רוצה להבין קצת יותר טוב, לא יקרה שום דבר בבית שיציף טראומה מודחקת מהעבר, כי בסופו של דבר, אם דיברנו על רמות שונות של תודעה, מה שהכי בשל הוא זה שיצא, מה שלא מוכן ויש דיסוציאציה עמוקה, לא יעלה בתהליך מהסוג הזה, אז אל חשש. כן, או כמו שאני אומרת לאנשים שאני לבד, תסמכו על התבוניות של המערכת הרגשית שלכם, תסמכו עליה. גוף חכם, הגוף לא משקר, הגוף יודע לעשות את העבודה, רק לתת לו את הכלים ולתת לו לעבוד בנחת. כן, טוב, אנחנו לקראת סיום, יש לי ממש עוד שאלה שתיים, האומנם בבסיס, עוד פעם, כל המצבים המורכבים, הפיזיים המורכבים, האומנם חייב, כי זה מין דיאלוג כזה, שאלה פילוסופית לפעמים קצת, האם חייב שיהיה טראומה? כלומר, בעבר שלי, בזה, וגם מהי טראומה בגוון שלך? אני דיברתי בהתחלה על... מעניין אותי לשמוע אותך.
כן, אני אומרת שדיברנו על מקרים שהם די טריוויאליים, כן, המקום שבו... אוי, יש אורח? אורחת? אורח. אורח. יש מקום שקיבל קשב, ויש מקום שפחות הקשיבו לו. זאת אומרת, זאת לא איזה מגה טראומה, זה מקום שבו מקום אחד קיבל או קול מסוים בתוכי, או התנהגות מסוימת בתוכי קיבלה מקום, והתנהגות אחרת קיבלה גינוי. זאת לא טראומה מאוד גדולה, אבל זה כן יוצר פיצול. כן. דיברנו על מצבים יומיומיים של עידוד לפעולה, או איזושהי חוויה של סכנה שההורה העביר לילד. זאת לא טראומה... טראומה ממש... כן, מה קורה במקרים של טראומה? כי חלקנו כן עברנו טראומות, עוד פעם לא חיבו עליהם סיגרנו, אבל חלקנו עברנו כן חוויות טראומטיות, כאילו שכן הם הרבה יותר מדברים קונבנציונליים, אז מה במקרים האלו? כלומר, זה בהכרח יופיע, יבוא לידי, עוד פעם, מקומות שלא קיבלו מענה, זה בהכרח יבוא לידי ביטוי בפיזי, בגלל המצוקה... כמו שאמרנו קודם, הגוף מורכב, גוף נפש משכבות שכבות, יש את הרמה הגופנית שהיא הבסיסית ביותר, מעל יש את הרמה הרגשית, אחרי זה יש את הרמה של התודעה והרוח. כשהטראומה היא מושתקת לגמרי, אני חושבת שהגוף באמת ייקח חלקים, וזה לא דווקא מחלות, זה יכול להיות נוקשויות מסוימות, זה לא ממש מחלה. מצבים, יכול להיות... חולאים כאלו ואחרים, כן, מצבים. כן. מיגרנות הולכות ונשנות, אז המקום הזה של הטראומה יכול לקבל כל מיני ביטויים, גם ניתוק זה חוויה גופנית שמצביעה על טראומה, חלק בתוכי שאני לא מרגישה אותו, שאני דחקתי אותו לצד. כן. אז שוב, אבל ההמלצה שלי זה אם רוצים באמת לטפל במקרים טראומטיים, אז לעשות את זה עם איש מקצוע. זה בוודאי ובוודאי. זה. יופי! הגענו לסופה של התוכנית, תוכנית מספר 85. המעבר המון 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 ידע. אני בטוח השארתי את הספרייה האישית שלי. אנחנו נשים בתגובות שלנו קישור לערכת קלפים, מי שזה נגע בו, מעניין אותו ורוצה באמת לבדוק, לחקור את זה קצת יותר לעומק, מאוד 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 מומלץ, יכול לעשות קיצורי דרך, גם אתם במסגרת טיפולית, זה מאוד יכול לעזור לה, לקצר תהליכים, להציף, גם לשאול שאלות יומיומיות, כן, דיברנו גם על פשטידה או סלט, אז ברמה הזו של כן לקחת קורס כזה או אחר, נכון. אפילו כן, לאפשר לילד לעשות דבר כזה או אחר, או בעניינים יותר ערי נכון. גורל, כמו זוגיות, כן. או, כן? אבל אפשר לשחק עם זה ביום יום. כן, בהחלט, זה בהחלט יכול לטייב את ה... את ה... את ה... לטייב, ועוד פעם, אמנם אין קיצורי דרך, יש מקומות שאי אפשר לדלג עליהם, אי אפשר לא לעבור בהם, אבל יכול לקצר לנו את הזמן להגיע למקומות האלו. כלומר, בכלל, בגלל שזה יכול להציף באמת מיטת המודע, דברים שאנחנו פשוט לא מודעים אליהם. אז שוב, לא יצוף משהו שאנחנו לא מסוגלים או פשלים לגעת בו, אבל זה בהחלט עוזר להציף את זה עוד פעם, לאלו מאיתנו שפשלים. וכחלק מסע ריפוי עצמי, אנחנו רוצים להגיע למקומות בתוכנו, שמבקשים מענה, שקשה להם, שהם מפוחדים, שהם כועסים, שהם בולבלים, שהם במלחמה, ומשם להחזיר את כל הדבר הזה לאיזון ולהרמוניה ולבריאות. אז אורית קלפיש, תודה רבה לך שהגעת אלינו היום לתוכנית, אליי ולטובה. תודה מרב, תודה טובה, ש-unfortunately you couldn't be here with us. נכון, נכון. אז זהו, אז שבוע הבא, יום רביעי בשבע, אנחנו הולכים לארח את דלית אליהו, שהולכת לדבר איתנו על פסיכולוגיה רוחנית. איך פסיכולוגיה רוחנית יכולה לעזור לנו במסעות הריפוי העצמי שלנו. אז עד אז, תודה רבה לכל מי שהיה איתנו. ערב טוב ולהתראות. ערב טוב. ביי. לגס.